קורונה, מאת שרון ויליאן. שלום לכם, באתי לבקר אתכם. אספר לכם על עצמי, וכיצד נוצרו בני משפחתי. שמי קורונה, נולדתי בארץ רחוקה מאוד, ואני אוהב לטייל עוד ועוד. כשלוחצים ידיים, נולד לי אח, ואפילו שניים. בני האדם בארץ הרחוקה לחצו ידיים. הם לא היו רק שניים, וגם לא שתפו טוב ידיים. העבירו חפצים בין החברים, ולא שמרו מרחק של 2 מטרים. וכך גדלו לי המון אחים, אפילו אלפים. ואחר כך הם טסו במטוסים, בזמן שישבתי להם על הפנים. הם לא ידעו שאני במטוס בכלל, כי אותי לא רואים כלל. ככה הם טיילו סביב העולם, ונולדו לי אחים כמעט בכל הארצות כולם. אני יודע שאותי לא אוהבים, ואני גם יודע שאחיי כלל לא נחוצים. אז לידיעתכם, כן, שימו לב, מעדכן את כולכם. כאשר סבון מקציפים, אני ואחיי נעלמים. אז אם אתם רוצים שאסתלק מיד, יישארו בבית והפסיקו ללחוץ יד ליד. אני יודע שלילדים מאוד קשה, אבל אם אתם ממשיכים לצאת, נוצרים לי אחים. מה אעשה? אם אתם רוצים שמשפחתי לא תתרבה, הרחיקו ידיים מהפנים, ובעיקר מהאף והפה. חברים, בואו נעשה הסכם עם כל בני האדם כולכם. ידיים מרחיקים מהפנים, מהבית לא יוצאים, סבון על הידיים מקציפים. ולכם אני מבטיח, חברים, אני וכל משפחתי נסתלק לכם מהחיים.